שמי עטאללה וקילה, אני עיתונאי מקומון שאני עובד באתר חדשות שנקרא אתר יפו טודיי, בערבית יפה ליום. התחלתי בתור חובבן במצלמה, המשכתי את זה בתור מקצוע שאני כבר 6 שנים אני כבר במקצוע הזה. זה יותר מדי נתן לי יותר להתאהב יותר במקצוע, מרוב שאני מצלם הרבה דברים גם, ואני גם לפעמים אני כותב דברים, מה שקורה ביפו, אם זה מהפגנות, אם זה מהפגנות ציבור, בעיות של תושבים, מבחינת, גם אפילו בכדורגל אני מצלם. אני בין אחד הדייגים שאני יודע מה הסיבה ומה הם עושים, אם זה מבחינת רשתות דייג שלא מאשרים להשאיר בתוך הנמל, איפה אנחנו, איפה יכולים, כאילו, הדייגים להניח את הרשתות שיתחילו גם לעבוד ולסדר את הרשתות, זה דבר ראשון. יש פה עמותות שהם עושים למען הקהילה בפרט, אם זה צופים, אם זה קידום נוער, אם זה מתנסים. אני חושב שהעירייה גם צריכה לתמוך ולתת את הצעד הזה, במיוחד לאנשים נזקקים בתוך יפו. כי הנזקקים לא יכולים להגיע למתנסים, לצופים, לכל מקום שיש בו כסף. הנזקק הוא לא יכול להביא את הילד שלו למקומות כאלה, שילמד. השכנים שלי גם יהודים, זה גם רוסים וגם ערבים וגם נוצרים וגם מוסלמים. אנחנו עיר שאנחנו מתגוררים בה, עיר של דו-קיום.